אנחנו עם נושא אחר חשוב מאוד, חשוב לא פחות. אישה וגבר באותו תפקיד, עם אותו ניסיון מקצועי, ירוויחו שכר שונה. הגבר ירוויח יותר, הרבה יותר. כבר שנים אנחנו יודעים את זה ומנסים לשנות את המציאות הזאת. ההצלחה אינה מספקת. היום בכנסת יש כנס מיוחד של שדולת הנשים עם רעיונות אופרטיביים לטיפול בבעיה. איתנו דוקטור מיכל סלע, מנכ"לית שדולת הנשים. שלום דוקטור סלע. שלום טליה. מה הדברים האופרטיביים שעולים בכנס של השדולה היום? מה מעשית? הכנס היום מדבר על אחד הדרכים שבהם בעצם מונעים מנשים לדעת מה השכר שלהם ביחס לעמיתים שלהם, ואותו סעיף שכר, אותו סעיף שהרבה פעמים בהסכמי שכר מחתימים גם נשים וגם גברים, שאסור להם לדבר עם אף אחד במקום העבודה על השכר שלהם. וזה בעצם אחד הגורמים שנשים לא יודעות אף פעם באיזה מרחב של שכר הן נמצאות, והן לא יכולות להוכיח נניח שהן מופלות, הן לא יכולות לברר את זה. יש הרבה מעסיקים כלומר, את אומרת דבר ראשון, בואו נפסיק את הסכמי הסודיות, נכון. כדי שאישה תוכל לדעת כמה מרוויח הגבר שלצידה. נכון, כי בנשים זה הכי פוגע, זה כמובן פוגע גם בגברים, אבל בעיקר בנשים, נכון. אתן מדברות גם על פרקטיקות שסמויות מן העין. אז קודם כל גברים באופן טבעי, בגלל שהם פחות עסוקים בגידול הילדים, מקבלים הרבה תוספות של שעות נוספות שנשים בכלל לא יכולות לקבל, ואז הן מקבלות רק את שכר הבסיס, הן לא מקבלות בעצם את התוספות האלה. אבל מעסיקים יגידו, זאת לא אפליה, אתן רוצות שעות נוספות, תעבדו שעות נוספות ותסתדרו בבית. נכון, ולזה נדרשת גמישות תעסוקתית. נשים יכולות להשלים שעות עבודה, למשל, אחרי שהילדים הולכים לישון. זאת אומרת, איזושהי גמישות, עבודה מהבית. יש ארגונים שכבר נקטו באסטרטגיות האלה. כלומר, אם רוצים שנשים ירוויחו יותר, חייבים להתגמש ולהתאים את עצמנו למציאות של נשים. נכון. יש לך עוד דוגמה? היה שכר בסיס מסוים, לא מאוד גבוה, ותוספת על ביקורי בית, שאותם נשים בתפקיד הזה כמעט לא עשו, משום שביקורי בית חשפו אותם לאי נוחות מבחינת הביטחון האישי שלהן, וגם שוב מבחינת שעות העבודה, אז ביקורי הבית היו בשעות אחר הצהריים. והרכיב הזה היה רכיב מאוד משמעותי בשכר שהעלה את שכרם של הגברים. אוקיי, אז הנה שתי דוגמאות שאם רק רוצים אפשר לצאת לקראת נשים. מתי נרגיש את השינוי לדעתך? אני חושבת שזה תהליך מאוד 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 ארוך, והוא קשור גם, את יודעת, בשינוי סדר חברתי שצריך לקרות ולא קורה. טוב, תודה רבה לך דוקטור מיכל סלע, בהצלחה לכולנו. תודה לך.